אני שר, אני בן 36, אני אקדמאי, יש לי תואר ראשון בתקשורת וניהול מהאוניברסיטה הפתוחה. אני גם מבשל ומנחה סדנאות בישול ואפייה לקבוצות ולזוגות. אלה החברים הכי טובים שלי, טל, אנחל וליאור. אני עובד כבר 14 שנים במקום עבודה קבוע, שזה הישג אדיר. אני גם מתמודד עם מחלת הסכיזופרניה. ההתמודדות הכי קשה שאני חווה היא לאו דווקא ההתמודדות עם התסמינים של המחלה, אלא בעיקר הסטיגמה החברתית כלפי אנשים כמוני שמתמודדים עם מחלות נפשיות. מה שאני מבקש זה שיאפשרו לנו את הזכות לדיור, לתעסוקה, לפרנסה הוגנים, כמו כל בן אדם אחר בקהילה, ואנחנו רוצים לקבל את השירותים הכי טובים כמו כל בן אדם באשר הוא. ומעל הכל אנחנו רוצים את הזכות למילה טובה, לחיבוק, לעידוד, לחום. כמו כל אדם, כמו שאמרתי, באשר הוא. אני חושב, אני באופן אישי מגדיר את עצמי כאדם, פשוט הרצונות שלי הם לא רצונות גבוהים, הם רצונות שהם די פשוטים. ואני חושב שכל אחד מאיתנו, כולנו, רוצים את הדברים האלמנטריים, רק שאני ורבים כמוני לא לוקחים אותם כמובנים מאליהם, ומאוד מעריכים את מה שיש לנו. ואנחנו מאוד כמהים לאנושיות ולסביבה התומכת.